כי מה שאנחנו מסבירים בעל פה כתוב בטקסט, אבל כשקוראים את זה בטקסט זה כתוב במילה אחת את כל מה שהסברנו בעל פה. לכן הסברנו בעל פה. עכשיו כשאנחנו קוראים את זה עוד פעם, אז פתאום מבינים, רואים, וואלה, זה כתוב. הנה, עכשיו פתאום זה קופץ לך הטקסט, אתה פתאום מבין אותו. כאשר האדם חושב שהמציאות משוגעת, הרי הוא בעצם חושב שהאני האמיתי שלו הוא במשוגע. כי האני האמיתי של האדם זאת המציאות. והאדם הוא כמו איבר בתוך הגוף של המציאות. פה אצבע בתוך גוף האדם, שהאני האמיתי של האצבע זה האדם עצמו. ועל האדם להבין שהוא רק צורה וביטוי של משהו אחר. ושכל מה שהוא מאשים ושונא את המציאות, הוא בעצם שונא את מי שהוא באמת. עכשיו תמשיך רק לקרוא. ועל ידי ההבנה הזו, האדם מבין שעליו לקחת אחריות ולא לגלגל את האחריות על אף אחד אחר. ואז האדם מבין ששום אלוהים לא יעזור לו. ואם הוא לא יעזור לעצמו, אף אחד לא יעזור לו. משום שהוא עצמו אלוהים שמשגע את עצמו. ואם אלוהים לא יעזור לעצמו, אף אחד לא יכול לעזור לו, כי הכל בכוחו של אלוהים. יפה, תסבירי. עכשיו תקריא עוד פעם ונסביר. אבל על ידי ההבנה הזאת, על ידי שמאדם מבין את הדבר הזה, שכאשר הוא מאשים מישהו אחר ואומר המציאות אכזרית, הוא בעצם אומר שהאני שלו אכזרי, כשהוא מבין את זה, אז הוא מבין שהוא חייב לקחת אחריות. אתה לא יכול גם לגלגל אחריות. מי אתה מגלגל את האחריות? כאילו אומר, זה לא היה. נגיד שעכשיו אומרים לך, למה, נגיד עכשיו בן אדם לוקח כפור ושורף את הבית, אז אומרים לו, למה הדלקת הגפור? למה שרפת את הבית? אומר, זה לא אני, זה היד שלי. מה זאת אומרת? אתה אומר, עדיין אתה. ועכשיו אומרים לו, למה הדלקת את הגפור? הוא אומר, זה לא אני, זה יד שמאל שלי. מה זאת אומרת? זה אתה, מה אתה כבר מגלגל לחיות מישהו אחר? עכשיו, ברגע שהוא מבין את זה, מה זה גורם, שהוא מפסיק לגלגל אחריות. הוא לא קודם, נגמר מישהו אחר, שאף אחד לא אשם משום דבר. זה או שאתה מצומצם אשם, או שאתה הגדול אשם. נכון? תסבירי. שהאחריות היא עליך, בכל מקרה. עכשיו את מבינה את זה? כן. בסדר? ואז האדם מבין ש... ששום אלוהים לא יעזור, לא כתוב שאף אחד, ששום אלוהים לא יעזור, מה הכוונה? אתה מבין ששום כוח חיצוני לא יכול לעזור לך, ולא אומר, אולי אלוהים יעזור לי, אולי יעזור לי. איך אלוהים יעזור לך? הרי אתה עושה את זה, לא שאתה תיקח אחריות ותשנה, איכשהו תאיר את עצמך ותשנה, או שזה לא יקרה. אם הערת את עצמך, אז מה? מה קורה? אז אתה שולט. ואז הצונמי שיקרה בחוץ, מה אני אראה אותו? שאת עושה אותו. אם תרצי להפסיק, תפסיקי. אני אפסיק? מה אני אפסיק? מה שתרצי. נאמר, אני אפסיק מה? נגיד לך עכשיו צונמי, ולא יבוא לך, תגידי, תפסיק, ייפסק. אני אראה את זה, אבל מישהו אחר שלא יתעורר, יראה את הצונמי. מה אכפת לך מישהו אחר? מה את דואגת לאחרים כל הזמן? אני לא אראה. מה אכפת לך מאחרים? את תראי שמה שקורה זה את עושה. אם יבוא לך להפסיק, תפסיקי. ואני אפסיק, ומה זה אומר אני אפסיק? שאם נגיד עכשיו, נגיד לדוגמה, תראי צונמי, ולא יבוא לך שיהיה צונמי, תגידי, לא רוצה שיהיה צונמי, לא יהיה. אני, מה זה לא יראה? זה החושים שלי יראו. אני מפסיק, כי מהמקום הזה, אתה בעצם, אם אתה מזוהה עם זה, אני עושה את זה, זה מה שאני לא יוצא את זה. נכון. מה זה יראה לי? אין לי את הקישור. מה שאלת עוד פעם? שאלתי בעצם. כשאני אתעורר, ואני בעצם... מה זאת אומרת כשתתעוררי? הכוונה כשתביני שאת עושה את הכל, כשתביני שאת אלוהים, כן. ואני רוצה להפסיק את הצונמי הזה. אז תפסיקי או לא? יפה. ומה אני אחרי בעצם שאין צונמי? אם תפסיקי, אז לא יהיה צונמי, לא? כן, הקטע שמצחיק פה, שהיא עדיין חושבת, שאם את בתור אלוהים, את עושה משהו, שאת חושבת את עצמו כדבר רע. ואת עוד אמרת להביא את השיקולים שלו, לא רק זה, לא רק שאתה לא חושב שזה רע, אתה עוד מבין עוד למה אתה עושה את זה. אתה עוד מבין עוד למה אתה עושה את זה, אז איך תפסיק את זה? אני יכולה לשאול שאלה? כן. אם הוא רוצה להפסיק את הצונמי, איך היא מספר?